אני רוצה לשחח עם שניים. ואחד הוא יונתן יעקובוביץ', ראש תחום ההסברה במרכז למדיניות הגירה הישראלית. שלום יונתן, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. וגם פרופסור ורד סלוני, המחלקה לעבודה סוציאלית באוניברסיטת בן גוריון, שחתמה על עצומת האינטלקטואלים כנגד הגירוש. בוקר טוב, פרופסור סלוני. בוקר טוב. בוקר טוב. יונתן, בוא נתחיל איתך כדי שתסבר את האוזן. אחת הטענות, ומכיוון שאתם חוקרים את הנושא כבר שנים ארוכות, אחת הטענות, אחת, לא בודקים את בקשות מבקשי המקלט, ולכן אין בכלל אינדיקציה כמה מבקשי מקלט יש, מי פליט, מי לא פליט, מי מסתנן עבודה, וזו אשמת המדינה. שתיים, הפיזור של האנשים, הטענה היא כלפי הממשלה, הממשלה הביאה אותם לדרום תל אביב והשאירה אותם בדרום תל אביב. והטענה השלישית, שקשורה ברואנדה, אוגנדה ובמדינות שהן חוזרות עליהן, זה שצפויה להם סכנה. בוא, אתה כתבת פוסט ארוך על זה, בוא תנסה... ומצוין, אם יורשה לי. כן, וכדאי לקרוא אותו, אבל בוא תנסה לצמצם את זה לשלושת השאלות הללו. כן, אז באמת אלו הרבה שאלות, אני אנסה לענות בקצרה. לגבי בדיקת בקשות מקלט, זה אכן אחד מהמחדלים שלא בדקו מיד. דרך אגב, היום הרבה יותר קשה, עד כמעט בלתי אפשרי לבדוק באמת הבקשות. וצריך להתמודד עם זה, אבל צריך לציין שמתוך ה-65,000 מסתננים שנכנסו לישראל, עד היום רק 14,000, זאת אומרת פחות מרבע, הגישו בכלל בקשה. לכן כששומעים ארגונים מסוימים שקוראים לכולם בקשי מקלט או פליטים, ודרך אגב בגץ גם ביקר אותם על זה בדיון על חוק הפיקדון, מרביתם המוחלט מעולם לא טרח אפילו להגיש בקשת מקלט, ככה שהם אפילו לא מבקשי מקלט, בוודאי שאי אפשר לטעון שהם פליטים. כלומר, רגע, כדי בואו נסבר את האוזן. רבע מכלל, לטענתך ומבדיקה, רבע מכלל מבקשי המקלט הגישו בקשות לבדיקת מעמד פליטותם או אי פליטותם, אבל רוב האנשים, חלק הארי, בכלל לא תרחו לעשות את הדבר הזה. מעל 75% מהמסתננים הם אפילו לא במעמד של מבקשי מקלט, כי הם מעולם לא הגישו בקשת מקלט. אוקיי. לגבי פיזור, הטיעון הזה הוא שיא הדמגוגיה מהסיבה הפשוטה. זה נכון ששימו להם על כרטיס, ואם לא היו משלמים להם על כרטיס, אז היה לוקח להם עוד 4 שעות, אבל בסוף הם היו מגיעים לדרום תל אביב, כי כוחות השוק מניעים לדרום תל אביב. מאגרים מתרכזים בשכונות מצוקה בכל העולם, וישראל איננה שונה מכך. ודרך אגב, כאשר הם כן מתפזרים, אז גם שם הם מתרכזים בשכונות מצוקה, כמו בפתח תקווה, כמו באשדוד, כמו באילת, ולכן... וצריך להגיד שהיה נועל חדרה גדרה, שבו מפזרים אותם, ומי שאתר... מי שהתנגד היו ארגוני זכויות אדם, כי אמרו, אין להם פרנסה מחוץ לגדרה חדרה. זאת אומרת, יכולנו למנוע את הגירוש עם פיזור, אבל הם אלה שהתנגדו. לא יודע אם יכולנו לפיזור, כי זה צריך גם שאלה... זה לפחות היה בקשה של תושבי השכונות בדרום תל אביב. גלית, אני מזכיר לך, היה לפני שנים, התנועה הקיבוצית באה ואמרה, בגל הקודם שדיברו על זה, אמרה, אנחנו נביא אנשים, אנחנו נכניס אותם, אמיתי. עכשיו אני לא יודע, אני גם, ואני אוהב את התנועה הקיבוצית, אבל אין לא שם הרבה בדיוק, וכמה עובדים בחקלאות בבקעה וכולי, עובדה שבסוף כולם מתרכזים בתל אביב, כי פה זה לא עיקר העבודה. שום דבר לא מנע מכל האנשים שהיום פתאום מתעוררים להתחיל ולדאוג לפיזור ולדרוש את זה ולבקש את זה ולפעול לקראת פיזור. שום דבר לא מנע, וגם דרך אגב לא היה שום מניעה חוקית לפיזור שהם יעבדו בחקלאות. עכשיו לגבי המדינה השלישית, אני דווקא לא חסיד מאוד גדול שזה, כי אני חושב שמרביתם יכולים לחזור למדינות המוצא, ועל זה יש כאן עוד מרבית המחקר. אבל יש הסכמים עם מדינה שלישית, הסכמים, היו שתי משלחות, לפי השמועות גם היועץ המשפטי ויינשטיין בעצמו טס לשם, ושני בתי משפט, המחוזי ובית המשפט העליון, עברו על כל הרעיון. תן לי להבין רגע מבחינת העולם, שנייה, עזוב רואנדה, אני יודע, יש את הפסיקה של בגץ וכולי, אבל תן לי להבין, מבחינת מדינות באירופה, מה המעמדה של אריתריאה היום? אפשר להחזיר אליה אנשים? צריך להבין, לגבי אריתריאה כיום עדיין לא מחזירים בכפייה, אבל מחקרים, הרבה מחקרים של הרבה מדינות, והכי עדכני זה של EASO, שזה מכון מחקר של האיחוד האירופי, אומר שמי שניגש לשגרירות ומשלם מס של 2% על ההכנסות שלו, יכול לחזור עצמאית לאריתריאה. יונתן, אני שמעתי הבוקר דיווחים דווקא מהאום על מחקרים שמראים שגם כשהם מגיעים לרואנדה, שודדים אותם, חוטפים להם את הכסף, את המסמכים. אתה בקיא בזה? אתה יודע אם זה נכון? לגבי רואנדה באמת אין לנו מידע, הסכמים חסויים, יש רק את מה שבית המשפט קבע, אבל כאן מאוד מאוד חשוב להבין על מה מדובר ולברור את כל הרעש וההיפרבול והשקרים מהאמת.
אף אחד לא טוען שבאוגנדה או רואנדה רוצחים אנשים, או שאפילו מגרשים אותם חזרה לאריתריאה. הטענה המקסימלית, במקרה שכל משרדי הממשלה משקרים, והיועץ המשפטי משקר, ובתי המשפט טעו, זה שהם מגיעים לרואנדה, משם מכריחים אותם, או אומרים להם שהם חייבים לעבור לאוגנדה, ושם הם כמו אלפי אריתריאים אחרים וסודנים שחיים שם בשלום, אבל אין להם מעמד חוקי, הם צריכים לא להגיד שהם היו בישראל. זה המקסימום, זה ה-worst case scenario, איך שאומרים. ואיך משם אנחנו מגיעים לתיאורי זוועה האלה, ולהשוואות לשואה, ולזילות של מיליארד כדי בעיניי. לגמרי, צריך אביגדור פלדמן כתב השבת, כאילו, בדיוק. וסיפורים על מכירה למוות ולעינויים ולעבדות. זה תרבות הקיץ. אגב, ופה נקודה, רק אני אצא משפט וקצת חשוב. יש אנשים שמחליטים על דעת עצמם להמשיך לאירופה, כי הם לא רוצים אוגנדה, הם רוצים אירופה, כמו שהם לא רוצו אריתריאה, והם לא רוצו אתיופיה, והם לא רוצו מצרים, הם רוצו ישראל, רוצים אירופה, הם מסתכלים על דעת עצמם, ונכון ששם הם נתקלים בכל הסכנות שהמסע הזה כרוך בו, והנשיאה נאור כבר קבע שמרגע שבן אדם הוא עבר למדינה בטוחה, זה לא אחריות ישראל, מה קורה איתו בהמשך, זו החלטה שלו. יונתן, תשאר איתנו על הקו, ואנחנו עכשיו רוצים לפנות באמת כדי לשמוע עמדה אחרת ומרצון. שלום לפרופסור ורד סלונים. שלום, אז אני רוצה לענות באמת לטענות אחת לאחת. בסדר, בואו נתחיל עם הטענה שהם בכלל לא מגישים בקשות, אז מה הם רוצים? אז קודם כל בואו נאמר ככה, עד שנת 2013 מדינת ישראל לא אפשרה כלל האריתריאים וסודנים להגיש בקשות מקלט, והסתפקה בהימנעות מגירושם. מסוף 2013 החלה לבצע תהליך בדיקה באופן רשמי, אך ההליך מתבצע למראית עין בלבד, וזה נתונים שיש לנו מתקיים בחוסר יעילות ובחוסר תום לב. עד היום הוגשו אלפי בקשות, הרוב כלל לא נבדקו, ואלפים נדחו על הסף ללא בדיקה. זה מתוך 13,794 בקשות מקלט של אריתריאים וסודנים שהוגשו עד יולי 2017, רק 10 קיבלו מעמד פליט. ישראל מחזיקה באחוזי הכרה הנמוכים ביותר בעולם המערבי, פחות מאחוז, וזה לעומת אחוזי הכרה הגבוהים המוצאים בעולם, עומדים על 87% לאריתריאים ו-63% לסודנים. מה שמעיד על חוסר תום לב בבדיקת הבקשות. נתחיל עם זה. דבר שני לגבי פיזור, אנחנו בעד פיזור. אגב, זה לא ארגוני שמאל וימין, מי בכלל מתייחס לזה שמאל וימין? זה אנשים עם לב ומצפון, שלא רוצים לגרש אנשים למותם. אבל זה לא נכון, את יכולה להגיד אולי מגורשים לחיים פחות טובים, אבל אין לך שום הוכחה שהם מגיעים למוות. לא, אז יש עדויות, אז מתחילים להגיע עדויות, נכון שצריך לאסוף עוד, ולדעתי בג"ץ הוטעה, זה הטענה השנייה. אז לגבי הפיזור, אנחנו מסכימים לפיזור, ואין ויכוח הזה שלא תושבי דרום תל אביב צריכים לשאת 35,000. אז מי כן? אז מי כן? תתני לה, את יודעת מה, הנה. אז זה מתחלק בכל הארץ. איך? לאן? רמת השרון? רמת אביב הירוקה? גם ברמת השרון. באמת? איך? את יודעת מה קרה כשגל גבאי שמה אתיופי על ספסל? שנייה, תני לה לסיים. גל גבאי שמה אתיופי על ספסל חמש דקות. אבל מה הקשר? תני לה לסיים. רגע, עכשיו דבר שלישי יש היום מחקרים, למשל המחקרים של המוקד לפליטים ומאגרים של דוקטור ליאת בירגר, שחם שואם וליאת בולצמן, שראינו אנשים שהוחזרו לרואנדה והצליחו למלט משם באור שיניהם באמת לאירופה, והם מספרים על זה שמגיעים לרואנדה, הם נשדדים, אין להם שום מעמד, אין להם שום זכויות, אין להם יכולת קיום, והם בורחים. יש גם את הרעיון ההזוי להחזיר אנשים לאריתריאה, זה כמו להחזיר אנשים לצפון קוריאה, הרי זה לא יעלה על הדעת דבר כזה. העדויות שמגיעות אלינו, יש לנו עכשיו 50 פליטים שמגיעים מחולות לאוניברסיטת בן גוריון, לפעילות שנעשית כולה לידי מרצים מתנדבים, ואנחנו מדברים עם אנשים, אין אחד שלא מכיר מישהו שחזר. אבל אני רוצה לשאול את השנייה, תראי, שנים יוצאים, אבל פרופסור סלונים, תדייקי, כי כבר שנים יוצאים אלפים מארץ, ואין אלפים שיצאו אל מותם. אז איך את קובעת שהם יוצאים אל מותם? לאן הם יצאו? אלה שחזרו, תראה, יש היום... יש לך שמות של אנשים שנרצחו אלפים? יש שמות של אנשים, אבל תסתכל, לא נרצחו אלפים, יש עדויות של אנשים מאוד ברורות, ויש מחקרים שהתחילו לעשות, אמרתי לך, תסתכלו על המחקרים של בירגר שואם ובוטה. אני לא שומע, המחקרים האלה הם מחקרים גם כן של עמותות ששוב, שהן קשורות, שהגישו עתירות עצמאיות מכובדות, מה פתאום? רגע, בוא, תראה, יש עדויות, למשל, אני אתן לך את הדוגמה. בזמנו החזירו אנשים לדרום סודן, אמרו, יופי, זה מדינה עצמאית, אפשר לחזור, אנשים חזרו.
גהנום עלי אדמות. סליחה, מה הקשר לדרום סודן? פרופסור סלונים, אני רוצה רגע שנייה. חברים, אני רוצה להשחיל מילה. שנייה, פרופסור סלונים, שנייה, אני רוצה להשחיל מילה. וזה, וזאת הבעיה שלי. אני לא חושבת שיש פה הרבה אנשים שנורא שמחים מזה שפליטים נוסעים לארץ שלישית ונרצחים שם. אף אחד לא שמח מזה. אבל לא זאת הבעיה. אני אומר לך מה הבעיה. לאורך שנים אני רואה אתכם, ארגוני זכויות האדם, פשוט הופכים לאויבים של תושבי השכונות, כאילו האזרח הישראלי הוא נחות לעומת זכויותיו של הפליט. אני זוכרת את המקרה, ואני אחזור על זה, של גל גבאי, לוקחת בחור, סטודנט, אקדמאי, אתיופי, שחור, בתוך שכונה צפון תל אביבית, הוא יושב שם בשקט 5 דקות על הספסל, עד ששכנים מביאים לשם ניידת ומעיפים אותו, כמעט נפתח לו תיק, גל גבאי נכנסה, וזה סימפטום שמראה דבר אחד, יש גבול שעבר ברוטשילד, גבול מאוד מאוד ברור, ואף אחד לא הורשה לעבור מהצד הדרומי לצד הצפוני. כשאתם מתייפייפים על חשבון החומים שיושבים בשכונות דרום תל אביב, ואתם נורא אוהבים את השחורים, יש בזה טעם נפגם, יש בזה התחסדות, טהרנות שמרתיחה את דמי, כי אני מכירה את המקרים של הנשים המזרחיות, הימניות, אלה שאף אחד לא שם עליהם, שעברו שם התעללויות, גם מיניות, גם אלימות. איפה הייתם אז? איפה הזכויות של הנשים האלה? הזכויות של הנשים האלה חשובות ביותר, ואף אחד לא מזלזל בזכויות האלה. בכל הכסף שאנחנו הוצאנו להקים את מתקן חולות שעכשיו סוגרים אותו, או להחזיק אנשים בסערונים עד סוף ימיהם, אפשר לשקם את כל השכונות, לא רק בדרום תל אביב, אלא גם בכל הארץ. אני בהחלט לא חושבת שתושבי דרום תל אביב צריכים לשאת את 35,000 האנשים שישנם פה. אני חושבת שכל מדינת ישראל צריכה לקלוט אותם. ונכון, גם ברמת אביב וגם בעומר וגם בצהלה. על זה אין לי בכלל ויכוח איתך. אני גם לא חושבת שזה מאבק של ימין ושמאל. זה לא נכון להציג את זה כך. זה בוודאי שכן. זכויות האדם. לא, אנשים בעלי מצפון בימין, ויש אנשים בעלי מצפון בשמאל. רגע, אבל אני שואלת, אני מתנגד לי, אני ורד, בסדר, אני בלי מצפון, אני סלוני, פרופסור סלונים, אני אגיד לך, לי אין מצפון, אני ברור לי שהמצפון שלך יותר מצפוני משלי, אבל עדיין את לא, רגע, כי אני חושב שלהוציא אותם מכאן, להוציא אותם למדינות אחרות, זה הגיוני, מדינת ישראל צריכה לשמור על האיחוד שלה, יש מדינה יהודית אחת בעולם, ומי שבאמת פליט צריך לדאוג לו, אבל מי שבא לפה כדי לחפש עבודה, מי שבא לחפש פה עבודה, רגע, אבל פרופסור סלונים, אני שואל אותך שאלה, מ-2007, בכל פעם שבאו לפתור את הבעיה הזאת, בין אם מדובר בנוהל החזר החמה, ובין אם בנוהל פיזור חדר הגדרה, ארגוני השמאל, או זכויות אדם, בסדר, נקרא להם ארגוני עתרו לבגץ, וכל פעם תקעו את הפתרונות הללו. עכשיו אני שואל אותך, הנה, אתם מתנגדים לגירוש. תנו לי פתרון. תגידי לי מה את היית עושה. אני חושבת, אני אגיד לך מה הייתי עושה. קודם כל, אני הייתי אומרת, אלה שנכנסו הנה, שזה פחות מ-40,000 מתוכם... זה לא נכון, 55,000 במינימום. הנתונים מדברים על 40,000 שמתוכם 5,000 נשים וילדים, אבל אתה יודע מה? בוא, 50,000. זה לא עניין. הרי לא נריב על אלף לפה ואלף לפה. אני חושבת שאלה שפה צריך לקלוט אותם, צריך להקים את הוועדות, לבדוק באמת, לפי אמנת האו"ם שאנחנו חתומים עליה, אגב, שישראל הייתה שותפה לניסוח שלה אחרי השואה, לבדוק שהוועדות יעבדו בתום לב. פרופסור, ומה עם איחוד משפחות? רגע, חכה, אני אתן לך לשאול, יונתן, אני אתן לך. כן, אנחנו מקשיבים, אוקיי, הוועדות יעבדו, ויקלו מפליט לא פליט. יבדקו כל דבר, מי שמגיע לו, ובדרך האחוזים הם בערך בין 60-80%, מי שאנחנו רואים בעולם, מגיע לו מעמד של פליט, יקבל מעמד של פליט. איחוד משפחות הוא יקבל? סליחה? איחוד משפחות הוא יקבל? אני לא בטוחה. מה זה לא בטוחה? הרי אתם אמרתם בהתחלה לא. אני לא נאבקת על איחוד משפחות כרגע. אז מה, תתני להם זכויות בלי זכות בסיסית אלמנטרית לפגוש את בני משפחתם?
אני נאבקת על הזכות של ה-50 אלף. בוא, אני לא רוצה... לא, לא, אני שואל אותך, לא, אני לא רוצה... לא, אני אגיד לך מה, גברת... תן לי רגע לסיים, אתה... אבל אני שואל אותך שאלה מאוד חשובה. כי אם את נותנת להם מעמד פליט, את חייבת להם, כי אני לא רוצה להגיע עוד שנתיים אחרי שניתן להם מעמד פליט, ואז עוד פעם תעתרו לבגץ, לתת להם... בואי נתחיל עם מהקו... בואי תגידי לי את החבילה הכוללת... החזון, החזון. החזון של ורד סלון. אני רוצה להגיד, אבל תן לאלה, אז יבואו אין המיליונים. מסתבר שלא, כי מאז 2012 לא, מסתבר מאוד שכן. מסתבר מאוד מאוד שכן. לא, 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 במשך אתה רוצה את הנתונים, זה לא נכון, לא נכון. אני מכיר את הנתונים, הוא חוקר גם כן. ויש אולי בודדים שמגיעים אולי... בודדים. ב-2012 עד עכשיו... לא משתלם היום להגיע לישראל, וברגע שנאמץ את העמדה שלך, יגיעו בהמונים. תשמע, אתה... העמדה שלי אומרת שאם אתה תגרש את ה-50 אלף בכוח, וכל העולם יראה, אז כל הזכות המוסרית שלנו, לקיום שלנו פה, נשמטת מתחת רגלינו. למה מדינה ריבונית יש לה זכות לגרש מסתננים בלתי חוקיים? אתה לא יכול לבוא ולומר, אני פה בגלל שאני בעצמי עברתי את מוראות השעה. לא, אני פה כי זה הארץ שלי, גברת. לא, זה, את אולי בגלל מוראות השעה. אני פה כי זה מולדתי ההיסטורית, 3,000 שנה. אז אני רוצה להגיד לך שאם אנחנו נגרש בכוח 50 אלף אנשים לעתיד הרי סכנות, אני חושבת שכל העולם יראה ויבזה אותנו, והבסיס המוסרי. אז זה הבנתי, אני שואל אותך פתרון. אמרנו, 50 אלף. קח את ה-50 אלף, תפזר אותם בכל הארץ. איפה? יש להם רשות לעבוד, אבל. רשות, לא, היום מתעללים בהם ככה, שכל מעסיק שרוצה להעסיק אותם, צריך להוסיף עוד 20% על המשכורת, ואז מסתבר שזה הרבה יותר זול. אבל כולם עובדים. לא, אלה שבחולות לא עובדים, ולא לכולם... אלה בחולות זה אולי 3,000 איש. אני שואל אותך, יש לך... לא, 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 ורד, פרופסור סלונים, אני הולך איתך. ניקח את ה-50,000. פרופסור סלונים, אני הולך איתך. אני מאמין באקדמיה, אני מאמין שאתם, במיוחד בחוג לעבודה סוציאלית, ואני שואל אותך, אני נותן עכשיו לפתור את העניין. נתת, נניח, רגע, שנייה, אבל אני הולך איתך. נתת ל-40,000 מעמד פליט, הם מותר להם לעבוד, איפה הם עובדים, ומה את עושה, נותן להם ביטוח רפואי, נותן להם ביטוח מנהלים, הכל. חינוך לילדים, חינוך לילדים, אז מה זאת אומרת? זאת אומרת, כן איחוד משפחות יהיה בסוף. אני לא מדברת על איחוד משפחות כרגע. אמרת ילדים, איך ילדים יהיה להם? הם גברים רווקים. הילדים שפה, הילדים שפה. את מודעת לזה שאם תתני להם את כל הטוב הזה, למחרת יבואו עוד מאות אלפים. זה ברור לך. ובנו גבול. ומה יעשו בגבול? יראו בהם? הגבול, תראה, הגבול, אנחנו אחראים למעשינו. לצערי הרב, אני לא יכולה להיות אחראית למה שקורה לאנשים בסיני או במצרים. לא, אבל אם יבואו, אם יעמדו על, אני שואל אותך, תעמוד על הגבול, תעמדו על הגבול, 1,000 איש רוצים להיכנס על הגדר. מה עושים? ורד סלונים, את ראש הממשלה. מה את עושה? את אומרת לך, אלי צה"ל לירות בהם, את אומרת לירות, מה עושים? חס וחלילה, אני לא יודעת אנשים חפים מפשע. אני לא יודעת להגיד לך. אז תכניסי, אז תגידי, אני בעד כניסה בלתי מוגבלת למדינת ישראל. אבל עדויות כן חשובות. מאז 2012, ההגירה של מבקשי מקלט נעצרה. יש עובדות. המדיניות שעוצרת את זה הצליחה. עכשיו יש לך 50,000 איש שנמצאים פה, שאנחנו אחראים להם, שאנחנו צריכים לדאוג להם. בוא נפתור את זה. קודם כל. בוא נצא לרק שנייה, אני אגיד לך מה נעשה. נצא לתשדירים ונשאר, כי אנחנו פה פותרים את הבעיה. וכל הכבוד לך שאת עומדת בפרט, זה יפה. לא, אלף אני שמח שיש מישהו, אני רוצה לשמוע פתרונות. נכון, דיון, דיון. יונתן, תשארו איתנו. אני גם רוצה לשמוע פתרונות. פרופסור סלונים, לנו יש פתרון, אנחנו אומרים, לקחת אותם ולהחזיר אותם למקומות שהם באו. את עומד משהו, לאפריקה. ואחר כך שהסתבר באפריקה, למה, מה זה, יבואו מסוריה אנשים? אה, באמת, התענו את בגץ, בגץ קרה. סליחה, אנחנו פה שנתיים. כן, יעקובוביץ, תגיד. אחרי שתי הרכאות, להמשיך לדבר על זה שאז אני חושבת שבגץ קרה, אני חושבת שבגץ קרה. תגידי ליעקובוביץ לדבר. אני מאמינה שבגץ יראה את העדויות. פרופסור סלונים, תני ליעקובוביץ לדבר. אני משוכנעת שכשבגץ יראה את העדויות, הוא ישנה דעתו. אני חושבת שיש שופטים בירושלים. פרופסור סלונים, בבקשה, יעקובוביץ, כן. אני משוכנעת. כן, רצית לומר לה על בגץ, כן. לא, אני אומר, הדיון הזה, כל הקלישאות האלה שנזרקו פה, אם היו מתקיימים, אם הדיון הזה היה מתקיים בשנת 2007, היה אפשר לדון בו ברצינות. בשנת 2007 גם נתנו ל-500-600 סודן מעמד תושבות, וזה הביא את הזרם הזה. אנחנו כבר יודעים מה קורה, אנחנו כבר אחרי הסיפור הזה. לכן, חשוב מאוד להבין
שגדר גבול איננה, אין אף גדר גבול שאסרה הגירה בעולם. יש לנו גבול ימי מאוד ארוך, מרבית ההסתננות לאירופה, לספרד, גם בצפון אמריקה היא דרך הים. ועד 2013 נכנסו לישראל מגבול מצרים 13 מבקשי מקלט בלבד. מאז 2013 נכנסו לישראל מגבול מצרים 13 מבקשי מקלט בלבד. כל מי שהגיע נכנס למתקן שהייה בהתאם לחקיקה של הכנסת. אבל פרופסור שלונים, גם אם תצעקי, אבל יש עדויות מאז 2013. אבל את לא נותנת ליונתן לדבר, פרופסור סלונים, אני חשבתי שבאקדמיה אנחנו יודעים לתת גם זכות דיבור לאנשים. אני רוצה דקה, אבל הוא לא, אנחנו מדברים פרופגנדה ואת עדויות, אנחנו מדברים עובדות, תני לו להקשיב לדבר. אין לנו את הלוקסוס לרחל. פרופסור סלונים, בואי ניתן לו לדבר, לתת לו משפט ואז נצא לתשדירים ונחזור. דקה אחת, בכל העולם הסטנוגי דרך הים יש סיבה שזה לא קורה פה, כי כל מי שהגיע לכאן נכנס למתקן שהייה ולא משתדם להגיע לכאן, וגם אומרים להם שהם צריכים לצאת למדינות שלישיות, הם מקבלים החלטה לא להגיע לכאן. עכשיו, אני לא מכיר פרופסור סלונים, אין לי ספק שהארגונים עובדים בשיטת הסלאמי. בהתחלה אמרו זה רק 700 אחר כך, זה רק 6,000 אחר כך, זה רק 30,000, עכשיו אומרים להם זה רק 50,000. רובם גברים צעירים, כבר היום מי שמקבל מעמד תושבות זכאי לאיחוד משפחות, וזה גם רק הגיוני, האוכלוסייה הזאת תכפיל ותשלש את עצמה. ועל זה נדבר מיד אחרי וזה לא כולל חידוש ההסתננות, ולכן אי אפשר לקחת את הקלישאות האלה ברצינות בשנת 2007 אפשר. ואיתנו פרופסור ורד סלוני מהמחלקה לעבודה סוציאלית באוניברסיטת בן גוריון, ויונתן יעקובוביץ', ראש תחום הסברה במרכז למדיניות הגירה הישראלית. בואו נדבר רגע, פרופסור סלוני, רגע, בואו נחזור, היינו בנקודה, אמרנו, בודקים את כל האנשים, ונניח מצאנו ש-40 אלף עומדים במעמד פליטים. נכון. מה עושים אז? מה עושים? אז אני רוצה, התוכנית שאנחנו חושבים עליה, לפחות אני וחבריי, כוללת ארבעה חלקים. כן. קודם כל, בדיקה אמיתית של בקשות מקלט. עברנו. ושאנחנו נדע, עברנו. אחר כך, עידוד פיזור גיאוגרפי שמבקשי המקלט. מה זה עידוד פיזור? תסבירי לי. זה אני אגיד לך, כן, על ידי זה שנותנים מתן רשיונות עבודה כדין, ביטול ההיטלים על המעסיקים, עידוד עסקת מבקשי מקלט על חשבון הבאת מהגרי עבודה, קידום יוזמות מודדות עסקה מחוץ לתל אביב. את קוראת מדף, אבל עובדה שניסו להכניס אותם לחקלאות, עובדה שניסו להכניס אותם, אבל לא, אבל ורד. איפה שניסו, זה הצליח. איפה זה הצליח? המון חקלאים בבקעה ובערבה עובדים עם פועלים אריתראים? הם ישמחו לעבוד שם. כן? אני יודעת את זה אישית, בוודאי. כן? כמו שהם שמחים לעבוד בכל עבודה. אז למה הקיבוצים לא לקחו אותם? הלוואי שיתנו להם. מה זה לא נתנו? הם הציעו להם, מי מפריע להם לקחת? תראה, אתה צריך לתת לבני אדם רשיון עבודה. אבל יש להם. יש להם. לא, לרובם אין. יש, יונתן, יש, יונתן, תקן אותה. אתה מקבל מעמד של פליט, ואז יש לך... ורד סלוני, בוא נשמע את יונתן, כי הוא מכיר את הנתונים. יונתן, רגע, ורד, רגע. כן. רגע, בואי נשמע. הם מקבלים אשרת שהייה, חוקית אסור להם לעבוד, ובגץ, במדינה התחייבה לבגץ שלא יאכפו את החוק, וכולם ללא יוצא מן הכלל עובדים. הם עובדים במסעדות, כי שם הם משלמים 40 שקל שעה. לא, אתה לא יכול לעבוד בלי רישיון. אבל יש החלטת בגץ. אבל פרופסור סלונים, יש החלטת בגץ, ובגץ קבע שלמרות שיש חוק, לא אוכפים אותו. אני רוצה לספר לך שאני במסעד שלי ניסיתי להציג, אז אני אומר בעצם סוג של הסדרה, המדינה מתירה בכך שהם עובדים והמעסיקים מפקידים אחוז מהשכר שלהם. את יכולה לספר מה שאת רוצה, אבל אלה לא עובדות. איפה את גרה, פרופסור סלונים? איפה את גרה? איפה את גרה? אני גרה בעומר. בעומר, כמה אריתראים וסודנים יש בעומר? אתה חושב שהם יכולים לזכור דירה בעומר? הופה, הופה, הנה הדבר. אז למה את לא סוחרת להדירה? אני רוצה לשכן אותם, אבל אני צריך, אני אשכן. פרופסור סלונים, איפה מדינת ישראל תהיה שונה מכל העולם, שבכל העולם, כל הפליטים והמסתננים, בסופו של דבר מתנגזים לשכונות מצוקה או לאזורי מצוקה, ורק בישראל הם יגירו ברמת השרון. איך? אז אני רוצה להגיד לך, בכל העולם, ברגע שיש להם זכויות בסיסיות של עבודה, והנציג השני בפירוש מודה שאין להם, וזה לא נכון. לא אמר שהם לא, יש להם זכויות, כי בגץ קבע שלא אוכפים את החוק. לא, אני ניסיתי להשיג סודני במחקר שלי כמראיינים, ולא יכולתי בשום אופן לעשות את זה. הלשכה המשפטית של האוניברסיטה אמרה לי, את לא יכולה להשיג אותם, אין להם רישיון עבודה. לא
לא יכולה להסיק אותה מנקודה. אבל לשכה המשפטית לא הכירה את החוק, תחליפי אותה. אוקיי, הראיתי להם. באמת, לא, לא, מה זה? לא נעקוף את זה. אין להם רישיון עבודה. על העובדות הכי בסיסיות אין פה הסכמה. אבל אין להם רישיון עבודה, אין על זה ויכוח. אין להם רישיון עבודה. בכל העולם הם מתעכבים בשכונות מסוימות. דרך אגב, בהולנד 65% מהם מתחת לקו העוני, למרות שהם מקבלים סיוע סוציאלי נדיב. בשוויץ 75% מהם על רווחה. זה לוקח למאגר זמן. אנחנו יודעים מה קורה בכל העולם, ואתם רוצים לייצר עולם... אני מוכנה לתת ליונתן, בבקשה, רגע לסיים. אני אמתן לך להמשיך לדבר, זה מעניין. אבל בואי ניתן לו לדבר. יונתן, תעשה לנו סדר לגבי העבודה, גם פה, גם בעולם. תודה. חשוב לגבי העבודה כאן, הם מקבלים אשרה שהם צריכים לחדש פעם בשלושה חודשים, ומאז 2010 המדינה התחייבה לבג"ץ שלא יאכפו את החוק, ולכן מותר להם לעבוד. המעסיקים משלמים מס הכנסה, המעסיקים משלמים למדינה היטל על העסקתם, והמעסיקים גם מחויבים להפקיד 20% מהמשכורת שלהם בקרן, שהם יכולים לקבל רק כשהם עוזבים את המדינה. כל אלה הסדרים שהמדינה קבעה, בגלל שהם עובדים דה פקטו, אף אחד לא טוען היום, אפילו לא הארגונים, שאסור להם לעבוד. וכמו שמותר להם לעבוד במסעדה בתל אביב, מותר להם לעבוד בחקלאות בבקעה. אז אפשר לענות לזה? זה מובן, הם לא רוצים לעשות זאת. עכשיו, אם את מוכנה לקפוץ עליהם הגבלות גיאוגרפיות והגבלות תעסוקתיות, אז אפשר יהיה לדון בקליטה, בפיזור, אבל פיזור אומר קליטה, קליטה אומר יצירת כוח משיכה והגירה נוספת. אלה העובדות בכל העולם, אלא עובדות אנחנו כבר מכירים ניסיון, ולכן צר לי אם לא כדאי להאמין לתוכניות. רגע, אז אפשר לענות לזה? בואו נדבר כך, דבר דבר. ברגע של רישיון עבודה זה דבר שונה לגמרי מזה שאנחנו לא נעקוף. אף מעסיק לא יכול לקחת בן אדם בתקווה שלא יתבעו אותו כי יש בג"ץ. זה לא עובד כך, אני ניסיתי זה באופן אישי ולא הצלחתי. כל המעסיקים, 20, איגוד המעסיקים, משרד המלונות מעסיקים אותם. אני מנסה לה עכשיו, הם רוצים כמובן לסלק אותם ולהביא עובדים אחרים, כדי הרי כל תעשיית המלונאות באילת תקרוס אם יזרקו משם 12,000 איש. נכון, כי הגירת עבודה הרעית זה דבר מבורך, והגירה קבועה שמשתתה. למה? כי אלה שחורים ואלה לבנים. לא, צריך לגרש את כל מי שמשתנה. אמרתי לך, הגירת עבודה הרעית, אין לזה קשר לצבע, ומי שאין לו טיעונים הולך לצבע. באמת, זה פתטי. הגירת עבודה זמנית, עובדים זרים, זה דבר שקיים פה 20 שנה ועובד יחסית טוב. זה שונה ממסתננים שבאים להשתקע כאן, ליהנות ממה... השאלה האחרונה, רגע, רגע, יונתן, יונתן, יונתן וורד, וורד, שנייה. אני רק שואל שאלה, כל הנתונים, תראי, הבעיה היא, שאם ניתן גם את הנתונים האלה, אנחנו צריכים, אני שואל אותך שאלה, בגלל שראיתי את זה קורה פעם אחר פעם, נניח ומדינת ישראל תיתן להם מעמד חוקי, אני שואל אותך ותעני לי בכנות, תתמכי, אתם תתמכו גם באיחוד משפחות שהם יוכלו להביא את המשפחות שלהם, הם יהיו במעמד חוקי פה בישראל. ואז זה כבר לא 50,000, אנחנו מדברים, יכולים להגיע ל-200,000. בקלות רבה. ואז מה תגידו? ובמהירות סי. ואני אשאל אותך עוד שאלה, תמשך. הרי ברור לך שאם ישראל תיתן את המעמד הזה, אז יעמדו פליטים בגבול. ואז מה, ניתן הוראה לחיילי צהל לירות בפליטים? תראה, עובדה היא שב-2017 לא נכנס דרך כל מצרים ולא פליט. בגלל שישראל מתנגד, בגלל שכבר ישראל לא אטרקטיבית. אז כל ההפחדות האלה, כל ההפחדות האלה. אבל היא תהפוך לאטרקטיבית. לא עומדות במבחן המציאות. לא, אבל המציאות היא שישראל תהפוך להיות מאוד אטרקטיבית בתנאים שלך. אני חושבת... ואז המציאות תשתנה, למה את לא... רגע, אני רוצה לענות לזה. אני חושבת שזכותה של מדינת ישראל להגיד שאנחנו לא קולטים יותר, יש לנו פה 50,000, בוא נדאג להם. אני חושבת שזה שרה הוגנית. אני חושבת שקודם כל יש פה 50,000 איש, לדעתי זה פחות מ-50,000, אבל לא נריב על זה, שיש לנו אחריות עליהם. אחריות לאנשים שכבר נמצאים פה. אני חושבת שזכות לנו להגיד, אנחנו סוגרים את הגבול, סגרו את הגבול, לא הגיעו יותר, הבעיה נפתרה. אני חושבת שהאחריות הראשונית של מדינת ישראל היא לאזרחיה, ואני חושבת שיש בזה, יש בזה המון טעם, בזה שאנשים שגרים בעומר, ואנשים משכבה סוציו-אקונומית מאוד מאוד גבוהה, שלא נתקלים במסתננים שחורים במפתן דלתותיהם, הם האנשים שנלחמים עבורם. יש בזה משהו שצריך לתת עליו את הדעת. נכון, אני חושבת שבהחלט לא צריך לבקש רק מדרום תל אביב לשאת את המסע. אני חושבת שדרום תל אביב מוזנחת וראויה להשקעות. אבל את לא נותנת פתרון, את רק מחמירה את מצבם. אני רוצה להציע את הפתרון. בכל המחקרים בעולם מראים שברגע שאני נותן לפליטים אפשרות להתפרנס
וזכויות אזרח, לא זכויות אזרח, זכויות תושב בסיסים, הפיזור הגיאוגרפי מתחיל לקרות. אפשר גם לעקוף את זה ולומר, נגיד בואו ניקח 5,000 בכל 8 ערים. אפשר למצוא דרך חוקית לעשות את זה, אני לא חושבת שארגוני זכויות האדם, שהם אגב גם מימין וגם משמאל, התנגדו לזה. התנגדו, על נוהל גדרה חדרה הם התנגדו. הם התנגדו, למה את לא מדייקת? הם עתרו נגד בגץ. נכון, אבל היום אנחנו נמצאים... אז מי אמר שהם לא יעתרו לבגץ על איחוד משפחות? את יכולה להתחייב דבר כזה? אני לא יכולה להתחייב. את יכולה, תציע, תציע בעצומה. אתה שואל אותי מה לעשות היום. אני שואל אותך על איחוד משפחות, תעני לי בבקשה. האם אחרי שניתן להם מעמד חוקי, אני יכול להיות משוכנע שאת וחברייך לא תרוצו לבגץ לעתור כדי לתת להם איחוד משפחות? שאלה פשוטה. אני, תראה, צריך לבדוק כל מקרה לגופו, אני לא יכולה להגיד לך מראש. מה זה למקרה? הוא מקבל מעמד חוקי, הוא רוצה... אם למשל, יש לו מעמד חוקי, ויש לו ילד שנמצא בבית הסוהר באריתריה, זה סיפור אחד, השאלה אם... איך יש לו ילד בבית סוהר? הוא בן 23-24, איך הוא יכול להיות לו ילד בבית סוהר? יש כאלה שלו, למשל, יש לו אח, למשל, אני מכירה... יש הרבה שיש לו אחות בבית הכלא באריתריה. בקיצור, זה לא 50,000, זה יהיה 200,000 בסוף. תראה, אבל אי אפשר עם ההפחדות האלה. ברור שאפשר עם ההפחדות, הפחדתי מ-2007. אבל ההפחדות האלה לא עמדו במציאות. אבל הם בוודאי שהם עמדו במציאות. הפחידו אותה לא ואמרו, יגידו לנו. אבל אמרו לנו שיגיעו מהגבול. זה זכותם. אז אנחנו נבדוק. פחדנו ב-2007, וההפחדות שלנו יצאו לפועל, וקרו, ועכשיו אנחנו שוב מפחדים. ואתם כבר אנחנו שאתם יכולים להגיד לנו, אל תפחדו. זה עובדה, אנשים רוצים להתחתן עם יקיי ליבם, עם אנשים שמתאימים להם, ואם את תקלי פה מעמד ל-30,000 רווקים, הם ירצו להתחתן עם אנשים מהתרבות שלהם, ואת לא תוכלי למנוע את זה מהם. אז למה את לא עונה ישירות? תגידי כן, מדינת צריכה להכיר בטח שאתה נקלות 40,000, הם יכפילו את עצמם אוטומטית, אם כולם יאחדו את המשפחות, לחלקם גם יש כבר ילדים במדינות המוסד, ואז נתחיל לשם 150,000 איש. מה זה כל מקרה נדון לגופו? תראה, אתה לא, אם בן אדם אומר, אני רוצה... אתם רואים, חברים, זו שיטת הסלאמי. אבל זו, בדיוק, אבל... זו שיטת הסלאמי. שיבינו מעכשיו 150 אלף איש, אתה לא יכול... אני דן בבני אדם ש... אני אתן לך דוגמה. לא, לא, אין, אין, אנחנו מסיימים, אנחנו חייבים, אנחנו שעה מדברים על זה כמעט, זה חסר תקדים. אפשרתי לכולכם לדבר. ואנחנו נחזור לדבר על זה, כי אנחנו נעשה כל מה שאפשר. בסדר, בסדר. שאנשים האלה לא יעלו על המרשק. תודה רבה לברד סלוני, מכיוון שבקושי נתנו לך לסיים משפט אחד בלי הפרעה, אז יונתן תסכם מבחינתי. כן, תודה. אני באמת אומר, הציבור צריך לדעת על מה מדובר. קליטה של 50,000 איש עכשיו, זה אומר תוך עשור 150-200,000 איש, בלי חידוש ההסתננות. מעבר לזה יש את הסיכון המאוד מאוד ריאלי של חידוש ההסתננות, וגם צריך לדעת שבית המשפט קבע שההסכמים עם מדינות השלישיות טובות, ואני אוסיף רק שרוב האנשים שיצאו עד היום, מעל 9,000 איש, חזו למדינות המוצא, וברגע שיהיה עליהם את הלחץ, הם ידעו שהם צריכים לצאת, אני אישית מאמין שרובם בכלל לא יצאו למדינות שלישיות, אלא למדינות המוצא. 7,000 סודנים חזרו לסודן, 2,000 אריתריאים חזרו לאריתריה. אתה יודע מה קרה להם שם? הרי זה פשע נגד אנושית להחזיר אותם לסודן ואריתריה. אני יודע שאחד, שניים היו חוזרים אם ישלחו אותם, אם יהיו בסכנה. אז אני אומרת לך, באחריות של להחזיר אנשים, כשהוא מדבר על החזרה למדינות המוצא, לסודן ולאריתריה, זה פשע נגד האנושות. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו. פשע נגד, אני אגיד לך מה, יש פשע נגד הצביעות, כשאנשים שבאמת שחיים בלי לפגוע בעומר, ברחביה וברמת אביב, אני באמת מצפה לראות אתכם מקיימים את ה... אלה מקומות נהדרים לפתח מצפון מוסרי יפה. לא ראינו אתכם פעם אחת בדרום תל אביב אצל דרום תל אביב. יש גם אנשים שדרום תל אביב. אבל בסדר, תודה רבה. תודה רבה. יונתן יעקובוביץ', תודה רבה. פרופסור ורד סלונים. עומר, אני צריכה להסכים לגירוש בכוח של אנשים. לא, לא, לא. תגורי חודש אחד. חודש אחד לכי תגור עם אנשים שעברו שם את מה שהם עברו, ונראה אותך מדברת. את והבת המתבגרת שלה. זהו, תודה רבה. תודה רבה.